שים את זה משני סידורים. בסדר? טוב, בסייעתא דשמיא בעזרת השם. לא, עכשיו עשית מצוין. בסייעתא דשמיא בעזרת השם אנחנו מתחילים סדר על השולחן ערוך מסימן א', דין השכמת הבוקר, 9 סעיפים בספר הלכה ברורה. כמה הקדמות מאוד מאוד חשובות לפני שנכנסים בכלל להלכה. כן? הדברים שאנחנו נדבר זה למה יש מחלוקות בהלכה, למה יש ספרדים ואשכנזים, למה יש 1000 דעות, כן? על כל נושא, ומתי זה ייגמר. כן? אנחנו מייחלים שזה ייגמר בעזרת השם יתברך. למה יש מנהגים שונים, כן? מתי מקשיבים למנהג, מתי לא מקשיבים למנהג, מתי אסור להקשיב למנהג, מתי מנהג הוא יותר חשוב אפילו מההלכה. כן? כל זאת ועוד בעזרת השם אנחנו נבהר את הדברים. אם תרצו לשאול שאלות, תשאלו שאלות. קודם כל, עד חורבן בית שני, 100 שנה לפני חורבן בית שני, עד 100 שנה, שהלל הזקן התחיל את הנשיאות שלו, לא היו כמעט מחלוקות. הייתה תורה אחת תהיה לכם, משפט אחד יהיה לכם, ככה כתוב בתורה. לא היה את כל הבעיות האלה. מה שקרה, היוונים הארורים, יימח שמם, שלטו בארץ ישראל קרוב ל-200 שנה. כן? כל הנושא של חנוכה, אנשים חושבים שזה היה יום-יומיים. קרוב ל-200 שנה הכניסו את התרבות היוונית של החומר, כן? של הספורט, של האלילות, כן? של המאכלים, של התאוות, כן? וזה השפיע 200 שנה. תסתכלו, ב-68 שנה, כן? מה נהיה מעם ישראל? נהיה רוב חילוני. נהיה ציבור שהוא רוב, שהוא לא דתי. לא היה דבר כזה מעולם. מעולם לא היה דבר כזה. מרן החידה הקדוש חיבר 55 ספר. והוא כותב, הסתובבתי ב-55 מדינות בעולם, חמסה. לא ראיתי יהודי אחד מארצות ספרד, הוא מדגיש, כן? מארצות ספרד, שלא היה שומר מצוות, בטח שלא בפרסיה עושה עבירות, ובטח שלא מתגאה, ובטח שלא בז. בטח שלא מה שקורה היום. אז 200 שנה שהיוונים שלטו, כן? הם הכניסו את כל התרבות שלהם, היו יהודים שהתייוונו, הלשינו על יהודים אחרים, הוציאו להורג, היה גזרות קשות, והיו משחקים בסביבונים שהיו באים חיילים יוונים בשביל להראות שהם לא לומדים תורה, כי גזרו שאסור ללמוד תורה. ואז מה שקרה, התורה ירדה למחתרת. כן? אסור היה לכתוב את התורה שבעל פה, מכמה סיבות, אני אגיד 2 סיבות. יש המון סיבות, כן? יש לנו תורה שבכתב, תורה שבעל פה. סיבה ראשונה כתוב בתורה, ושינמתם לבניך. אז אם הדברים כתובים, אני לא צריך להתאמץ לזכור. למה? כי זה כתוב בספר, עוד שעה אני אלמד, מחר אני אלמד. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שהדברים יהיו מחודדים בפינו כל הזמן. כמו שחקן, שעכשיו הוא הולך להופיע עכשיו, כן, בתיאטרון. או שיש לו עכשיו איזה טקסט שהוא צריך ללמוד בעל פה. אז מה הוא יעמוד ויחזיק את הטקסט בעל פה? הוא צריך לדעת את זה בעל פה, הוא לא יחזיק את הטקסט ויקרא ככה בהצגה. כן? זה לא יפה, הוא צריך לדעת את זה בעל פה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נחיה את התורה כל רגע. שכל רגע התורה תהיה בפינו. כן? שהתורה תהיה מחודדת, שישר אדם ישאל אותנו שאלה שאנחנו נדע מה לענות. ואם הדברים כתובים, לא צריך להתאמץ לזכור, כי הדברים כתובים. זו הסיבה ראשונה למה אסור היה לכתוב את התורה שבעל פה. סיבה שנייה, שאומות העולם לא יעתיקו. כן? שיבואו אומות העולם ויגידו, אנחנו התורה. זה באמת מה שהם עשו. מה עשו הנוצרים והמוסלמים? באו, כן, לקחו כל מיני דברים מהיהדות, שכתבו, כן, סילפו, כן, חצי אמת, שזה יותר גרוע מהשקר, ואמרו, הנה עכשיו אנחנו התורה. אבל אי אפשר להבין מילה בתורה בלי התורה שבעל פה. בשביל שלא יבואו המוסלמים, כן, בשביל שלא יבואו הנוצרים, או 80 כתות ודתות שיש בעולם, ויגידו, הנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, והם יכלו להעתיק, כי יש להם את כל הביור לתורה. יש להם את התורה שבעל פה. בשביל שלא יקרה דבר כזה, אסור היה לכתוב את התורה שבעל פה. אז כיוון שהדברים היו בעל פה, הדברים התחילו להשתכח. התורה ירדה למחתרת, גזרות, כן, גם של יוון. אחרי זה באו הרומאים, 3 שנים עשו מצור. 3 שנים לפני חורבן בית שני, אי אפשר היה לצאת, אי אפשר היה להיכנס, והתורה התחילה להשתכח פרטים. כן? ואז התחילו מחלוקות. בית שמאי אומרים כך, בית הלל אומרים כך, וכן על זה הדרך. אבל מה הסיבה לכך? מה האמת? אומרת הגמרא במסכת שבת בדף קל"ח עמוד ב', אומרת הגמרא שנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אחרי שהרומאים החריבו את בית המקדש השני, באו חכמים ואמרו, עתידה התורה שתשתכח מישראל. התורה עתידה להשתכח, אנחנו לא נדע את התורה חס ושלום. מאיפה הם לומדים את זה חכמים? יש פסוק בנביא עמוס בפרק ח', אומר הנביא, הנה ימים באים נאום השם אלוקים. כן? זאת אומרת, יבואו ימים, והשלחתי רעב בארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, יגיע יום שיהיה רעב גדול לצמאון של יהדות. אנחנו רואים את זה בדור הזה. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. זאת אומרת, יגיעו ימים, וזה נאמר בזמן חז"ל, בזמן החורבן,
מי חלם שיהיה דבר כזה? שאנשים התחילו לכפור ולעזוב את היהדות. אומר הנביא, תדעו שיגיעו ימים לעתיד לבוא, שאנשים יהיו צמאים לדעת תורה, צמאים, כמו שקורה היום, תסתכלו, 1,000,000 בעלי תשובה, סמינרים, מדרשיות, ישיבות, בן פורת יוסף. נכון, יש הרבה סטרח אגב, אבל יש גם הרבה דברים שלא היו מאז ומעולם, מאז חורבן בית שלי. לא היה דבר כזה. אומרת הגמרא, זאת אומרת שאנשים ירצו לדעת את דבר השם, כן? ויהיה להם צמאון. ממשיך הפסוק ואומר, ישוטטו מים עד ים, ומדן עד גוש ועד באר שבע. ישוטטו ויבקשו את דבר השם, ולא ימצאו. זאת אומרת, ירצו לדעת את דבר השם, ולא ימצאו, לא יהיה להם אפשרות. אומרת הגמרא, מה זה דבר השם? שכתוב בפסוק דבר השם, דבר השם זו הלכה. כך אומרת הגמרא, שלא יהיה בימי אחרית הימים, הלכה ברורה ומשנה ברורה, והלכה אחת שלא יהיה מחלוקת בטעמים. זאת אומרת, זה נבואה שחכמים מראש אמרו שזה מה שעתיד להיות. הנה, זה גמרא מפורשת. מסכת שבת, דף קל"ח עמוד ב'. עד שעמד רבי שמעון בר יוחאי זכותו תגן עלינו אמן ואמר, חס ושלום שתשתכח התורה מישראל. חס ושלום. שנאמר כי כתוב כי לא תשכח מפי זרעו. כי לא תשכח מפי זרעו. אומר רבי נחמן מברסלב עליו השלום, בהקדמה לליקוטי מוהר"ן, כי לא תשכח מפי זרעו, סופי תיבות יוחאי. תסתכלו, סופי תיבות יוחאי. כי לא תשכח מפי זרעו, סופי תיבות יוחאי. ממי התורה לא תשתכח? זאת אומרת, התורה הייתה צריכה להשתכח, כן? ככה כתוב בפסוק. אבל בזכות מי ובגלל מי התורה לא תשתכח? בזכות יוחאי, שהוא רמוז בפסוק, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. ולכן, בזכות הזרע שלו, לא משנה. אבא שלו זכה שיש לו בן כזה. ובגלל זה הוא מקבל את ההילולה הגדולה ביותר שאפילו משה רבנו לא עושים לו. זה הסיבה. בגלל שהתורה הייתה צריכה להשתכח, ובזכותו התורה לא השתכח, כן? וענתה השירה הזאת לעד. טוב, אז מה נעשה עם הפסוק שחכמים מביאים על הנביא עמוס? כתוב חס ושלום שאנשים יבקשו את דבר השם, ודבר השם אומרת הגמרא זה ההלכה, ולא ימצאו. הגמרא מבארת שתמיד יהיה מחלוקות בטעמים, תמיד יהיה סברות לכאן ולכאן. אלא אומרת הגמרא, כן, שלעתיד לבוא יהיה מחלוקות בהלכה, אבל לא שהתורה תשתכח לגמרי. ובזכות מי התורה לא תשתכח לגמרי ויהיה רק מחלוקות בהלכה? בזכות רבי שמעון בר יוחאי. כן? זה לגבי המחלוקות בהלכה. למה יש ספרדים ואשכנזים? קודם כל צריך להבין רבותיי, מי שמכניס את העניינים האלה בשיעורים זה שנאת חינם, ובגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש. זה שטויות. אני לא ספרדי ואני לא יודע מילה אחת בספרדית. אף אחד פה לא ספרדי. והספרדים רצחו אותנו, כן? בגירוש הראשון ובגירוש השני. לא מזיז לי מהספרדים, והם לא מעניינים אותי הספרדים. וגם המרוקאים לא מעניינים, כי המרוקאים הם מוסלמים והם ירצחו אתכם. בואו נראה אתכם נכנסים למרוקו. ישלפו חרבות ויערפו לכם את הראשים. וגם התימנים הם גויים והם מוסלמים. לא מדבר על התימנים היהודים. מה זה תימנים? זה גויים. היו יהודים, היינו בגלות, חלק הלכו לכאן, חלק הלכו לפרס, חלק הלכו, התפזרו ב-127 מדינות בזמן אחשוורוש, ואחרי זה התפזרו בבבל ועוד כמה מקומות, ואז נוצר מצב שיש כמה עדות. מה זה אומר? אז מה, אברהם אבינו היה בבלי, הוא היה עיראקי, אז מה, אני עיראקי? אז מה, יצאנו ממצרים, אני מצרי עכשיו? זה סתם שנאת חינם, לא להיכנס לדברים האלה. התימנים לא מעניינים, והמרוקאים לא מעניינים, ואף אחד לא מעניין. אז למה אנחנו נקראים ספרדים? היות והרמב"ם הקדוש הוא גדול הפוסקים, והיות והרמב"ם הקדוש נולד בקורדובה בספרד, והיות שהרמב"ם נולד בספרד, וכולם קיבלו את פסקיו בארצות המזרח ובארצות צפון אפריקה, כולם, ובארץ ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, אף אחד לא היה מרים את ידו בלי הרמב"ם. כולם, כן? הוא נקבר בארץ בסוף. הוא היה במצרים, הוא היה בכמה מקומות. הוא היה גם בספרד. הוא נולד בספרד, גירשו אותו משם ואת היהודים. עבר למרוקו, למצרים, בא לארץ ישראל, והם קבעו בטבריה. כן? עליו השלום. אבל על כל פנים, כולם נהגו כמו הרמב"ם. בלי יוצא מן הכלל. רבי מאיר בעל הנס חי? מה? לא, הרבה אחרי. הרמב"ם חי לפני 850 שנה. רבי מאיר זה 1800, 1900, כן? זאת אומרת זה 1000 שנה יותר. על כל פנים, אף אחד לא היה מרים את ידו בלי הרמב"ם. אז כיוון שהרמב"ם היה ממגורשי ספרד, וקיבלנו על עצמנו את הוראות הרמב"ם, בלי יוצא מן הכלל, כאות הזדהות לרמב"ם שהוא מספרד, קראנו לעצמנו ספרדים. זהו, זה הסיבה.
לא בגלל שנולדתי בספרד, ולא בגלל שספרד מעניינים אותי, או מה עשו ברצלונה וריאל מדריד. זה נבלה וזה טרפה, זה לא מעניין אף אחד. הבנו? אנחנו יהודים, כולנו איש אחד נחנו, בני איש אחד נחנו. אז מאיפה זה בא? מאיפה זה הגיע? וזה גורם להרבה בעיות, אתם רואים? להרבה בעיות זה גורם, גם בהלכה. אומר הנביא עובדיה, בפרק א', בפסוק כ'. יש רק פרק אחד בנביא עובדיה. פרק אחד. אז זה לא קל למצוא את זה, לא קשה למצוא את זה. אומר הנביא עובדיה בפרק א', פסוק כ', מפורש, רבותיי, שיהיה מצב, זה יהיה אחד מהגזרות של הגלות, שיהיה ספרדים ואשכנזים. מה אתם אומרים על זה? אומר הנביא, וגלות החל הזה, ככה כתוב בפסוק, וגלות, זאת אומרת זה גלות בתוך גלות, תתחיל גלות, וגלות החל הזה, מצרפת עד אשכנז, ומכנענים עד צרפת, ומספרד עד ירושלים. זאת אומרת, הנה הנביא מדגיש פה שתי עדות. אומר האברבנאל, רבי יצחק דון אברבנאל, מגדולי מפרשי התנ"ך, שיהיה גלות בתוך גלות, שיהיה מצב שבתוך עם ישראל יקומו שתי עדות מרכזיות, ספרדים ואשכנזים, והוא מדגיש את זה. אשכנז זה אחד מהבנים של יפת, מי שיסתכל בפרשת נוח, כן? יקום מצב שזה יהיה אחד מהגלויות שבתוך הגלות שאנחנו נמצאים עד עצם היום הזה, וזה יגרום להרבה בעיות. זה עכשיו מסביר למה יש ספרדים ואשכנזים. הסברנו למה יש מחלוקות בהלכה, שזה גמרא וזה נבואה מפורשת, שבמקום שהתורה תשתכח חס ושלום, כמה פרטים השתכחו, ובזכות רבי שמעון בר יוחאי עדיין התורה נשארת. נכון שיש מחלוקות, נכון זה גורם לבעיות, אבל צריך להבין גם למה. כולם היו נוהגים בארץ ישראל כמו הרמב"ם, בלי יוצא מן הכלל. אף אחד לא היה עושה משהו אחר אם זה לא כתוב ברמב"ם, כן? ממשה עד משה לא קם כמשה. רק מה הבעיה? שהגיעו לארץ ישראל כמה עדות מחוץ לארץ, כן? באו מכל מיני מקומות, רצו לעלות לארץ ישראל. ואז מה התחילו? התחילו לנהוג כמו שהם נהגו בחוץ לארץ. התחילו לעשות דברים שונים שלא נהגו ככה בארץ ישראל. עכשיו, גם אם אדם נהג מנהג מסוים, כן? אתה צריך להתנהג כפי שנהגו אבותיך באותו מקום שממנו באת. ברגע שהאדם הולך למקום, והוא מגיע למקום, לא משנה איזה מקום, זה גמרא, מסכת פסחים פרק ק"ח, פרק שמיני בדף ק"ח. ההולך למקום שנהגו, צריך לנהוג כדעת אותו מקום שנהגו. במה דברים אמורים? שהאדם הולך על מנת להשתכח. זאת אומרת, אם אדם הולך במשך שנה, כן, למקום מסוים, זה נקרא להשתכח, מינימום שנה, הוא חייב, בין אם הוא רוצה, בין אם הוא לא רוצה, הוא צריך לנהוג כדעת אותו מקום ששם נוהגים את אותו מקום, את אותו דבר. לדוגמה, אם אדם עכשיו בשבועות עכשיו, הוא נמצא בארצות הברית, ועכשיו הם מתפללים יום טוב שני של גלויות, כן, הם מתפללו, ועכשיו הם מתפללים גם למחרת. עכשיו אצלי, כן, בשבילי זה יום חול, כי אני עדיין שייך לאן? לארץ ישראל. בחוץ לארץ נהגו יום טוב שני של גלויות. אני מניח תפילין או לא מניח תפילין? תלוי. אם הלכתי לשנה, שנייה רבותיי, אם הלכתי לשנה מינימום ומעלה, אז הלכתי על מנת להשתקע, אסור לי להניח תפילין. אבל אני מניח בארץ ישראל, אתה כבר לא בארץ ישראל. אם הלכתי פחות משנה, אני מניח בצינה. כן? עכשיו, כל מי שבא מחוץ לארץ, רגע, כל מי שבא בלי יוצא מן הכלל מחוץ לארץ, מחויב, זה לא אם הוא רוצה או לא רוצה. למה לא עושים את זה? זה עקשנות. זה גם עוד בעיה בפני עצמה. מחויב על פי הדין לנהוג כדעת, כן? מי שנהג בארץ ישראל, מהיום שנהגו את אותם מנהגים. והדברים כתובים בפוסקים, בראשונים, באחרונים, וכן על זה הדרך. הבנו? עכשיו, יש מנהגים שנוצרו עוד לפני שמרן רבי יוסף קארו כתב את השולחן ערוך. ואם יש מנהג, והוא מזכיר את זה גם, אם יש דבר כזה, ואם יש מנהג שהתפשט עוד לפני כתיבת השולחן ערוך, מי שרוצה לנהוג כך ונהג כך, אף על פי שבשולחן ערוך כתוב אחרת, יכול לנהוג כך, אין בזה בעיה. אבל מהרגע שהשולחן ערוך נכתב, כן? ש200 רבנים, מרן זה ראשי תיבות, 200 רבנים נסמך, ש200 רבנים, כן? גדולי עולם, הרמ"ק הקדוש, הארי הקדוש, גאוני עולם, כן? מי לנו יותר גדול מהם? בדורות האחרונים. אין מי שיותר גדול מהם. הסמיכו אותו שהוא היה הנפתן מכולם לכתוב את השולחן ערוך,
כן? מהרגע שנכתב השולחן ערוך, כל מנהג שנוצר אחרי הוא בטל ומבוטל, הוא לא רלוונטי בכלל. ולכן יש מנהג שזה אותיות גיהנם, כך אומר הבן איש חי. יש מנהג ויש מנהג שזה אותיות גיהנם. ויש מנהג שנהגו בעיר מסוימת. זה לא אומר שזה מנהג. לדוגמה, אם במרוקו, כן, יש מנהג שנהגו, כן, צריך לבדוק איפה נהגו, בבית כנסת שלך, אז מה זה אומר? זה יותר חזק מעכשיו שעקרת את מרוקו ואתה עכשיו בארץ ישראל? ברור שלא. אם זה בכל מרוקו ככה נהגו, כן, נניח יש מנהגים כאלה, עוד יש על מה לדבר מבחינה הלכתית. אבל אם זה עיר מסוימת, בבית כנסת ההוא נהגו כך, ושם נהגו כך, ואלה נהגו כך, אז מה יהיה? התורה תהיה קרעים, קרעים, הדרים, הדרים, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה? חס ושלום, ודאי שלא. אז מה שקרה, כיוון שבאו, אחרי שכבר נהגו כדעת הרמב"ם, כולם בלי יוצא מן הכלל, בפרט בארץ ישראל, התחילו לבוא עדות חדשות. והתחילו לנהוג כמו ההוא, כן, זה עושה כך, ההוא עושה כך, ואז זה נהיה כאילו כמה תורות חס ושלום. אז מה עשו? החליטו שאין ברירה. חייב לכתוב מחדש, כן, את ההלכה, וההבדל בין השולחן ערוך לרמב"ם, יש שתי הבדלים. ההבדל הראשון, 95% מהשולחן ערוך זה כמו הרמב"ם, פחות או יותר, רק הוא משנה את הלשון. הדבר השני שהרמב"ם הקדוש הקיף את כל התורה, בתורה יש לנו 613 מצוות. 367 מצוות, כן? פחות או יותר 369, אל תתפסו אותי במילה, זה רק בבית המקדש. אין לנו היום בית מקדש. זאת אומרת, כל מה שלא קשור להיום, מרן השולחן ערוך לא העלה את זה בשולחן ערוך. והרמב"ם מקיף את כל התורה כולה. הלכות עיר מקלט, הלכות רוצח, הלכות זה, הלכות, הכל, בלי יוצא מן הכלל. דברים שהם לא נוהגים היום. זה שתי ההבדלים בין מרן השולחן ערוך לבין הרמב"ם. אמרת, זה הבדל אחד, שברמב"ם יש מצוות שקשורות בית המקדש ואין אותם אצל רבי יוסף קארו. ומה עוד הבדל? 90-95% מהשולחן ערוך זה כמו הרמב"ם. לא, אמרת שיש הבדל אחד שמצוות שקשורות לבית המקדש יש ברמב"ם ואין אצל רבי יוסף קארו. נכון. ומה עוד הבדל? איזה עוד הבדל? זה הבדל אחד. איזה עוד הבדל? שמרן לקח עוד שתי פוסקים חוץ מהרמב"ם. הבנתי. מרן לקח עוד שתי פוסקים חוץ מהרמב"ם. אז הוא לקח ריף הראש. שזה ראש, ריף, רמב"ם, אחרי רבים להטות, ופסק כדעת הרוב. הבנו? עכשיו, ברגע, הוא כותב בהקדמה מרן השולחן ערוך, ברגע שדעת פוסק אחד, כן, כתב א', נגיד הראש כתב א', והריף כתב א', והרמב"ם לא גילה דעתו. עכשיו, יש ניגוד. מה עושים? הולכים כדעת רוב הראשונים. כן, ככה הוא כותב. בסדר? זה רק ככה בקצרה, פחות או יותר, מה זה מנהגים, מתי מתייחסים למנהגים, מתי לא מתייחסים למנהגים, וכן על זה הדרך. איך אפשר, מישהו מהשורה, כן. כמוני, כמו עוד מישהו... עכשיו אנחנו נתחיל את ההלכה, בסדר? תירגעו, אני יודע שאתם בלחץ, תירגעו, כן. איך אנחנו יכולים להבחין בין מנהג שהתנהג אחרי השולחן ערוך, לפני שולחן... בודקים בראשונים. פה, שם מנהגים, פה מנהגים, פה סידרו כמנהג הזה, כמנהג... אתה שואל שאלה יפה, בודקים בספרי הראשונים ובספרי האחרונים. אם זה כתוב, אם זה מוזכר איפשהו. הרב שלום. אין דבר כזה סתם להמציא מנהג, מה זאת אומרת מה? יש הרבה מנהגים שזה סתם. זהו, אז כמו שאתה אומר, אלה שהשתמשו אחרי השולחן ערוך. אז אני אומר, בודקים בספרי הראשונים ובספרי האחרונים, בשביל זה יש לנו את מרן הרב עובדיה, שהוא בדק את הכל בכל מכל כל. בספרי הראשונים והאחרונים? הכל, כל התורה הייתה מונחת לו בראש. הוא היה יוצא מעיניים ובודק. אין ספר שהוא לא ידע ואיזה מנהג השתרש מתי ובאיזה שנה ועל ידי מי ועל ידי מי לא. יש ספרים, שמות של הספרים שאפשר... ודאי. 40,000 ספרים, אתה רוצה אני אגיד לך עכשיו בעל פה? 40,000 ספרים הוא ידע בעל פה. איך אני יכול לבדוק את זה? לא צריך לבדוק, יש לנו את גדול הדור שהוא בדק, מה אני צריך? אני צריך לשבור את הראש, הוא שבר את הראש בשבילי. איפה אני? מה איפה לבדוק? אתה אומר, הרב עובדיה סיכם את זה. כן. הוא רוצה לבדוק מנהג סחר, זה עובדיה. 40,000 ספרים. 40,000 ספרים? לרב יש 54 ספרים, תפתח, תסתכל, תקרא. עוד פעם, אני אפתח 54 ספרים? אז מי יפתח, אני? הוא כבר יעדיף לבטל את המילה. ספר לידו, הוא הולך לחפש תביא לי מנהג מסוים, תגיד לי מה המנהג, ואז אנחנו נלך ונבדוק לפי המנהג. ברור שאני לא אתחיל עכשיו, תביא לי מנהג, ואז יהיה מה לבדוק. דרך הרב, דרך איזה מישהו ש... יש מנהג ששמעת,
כן? אני רוצה לבדוק מה המנהג, מה המקור, למה, מי, מה, מתי וכן על זה הדרך. הרב, שאמרת שלדוגמה מישהו בא על דעת שלא להשתקע יותר משנה, בא לאיזה טיול או משהו נקודתי, והוא חוזר. עכשיו הוא צריך, נניח אחרי שבועות או באיסרו חג אחרי שמחת תורה, הם עושים יום טוב שני של גלויות. הוא רוצה להתפלל במניין, הוא לא יכול, כי כולם מתפללים תפילה של מוסף של יום טוב ותפילת של יום טוב. הוא מתפלל לתפילה רגילה. אבל הוא מתפלל במניין? הוא יכול להתפלל במניין, לענות אמן. התוכן שונה, הוא לענות אמן, לא להתפלל מה שהם מתפללים, לענות אמן. הוא יכול לעלות לתורה אם מזמינים אותו, אם קוראים לו, אבל הוא לא מתפלל את התפילה שלהם. אבל שהם עושים 18 שלו ארוך יותר, בטוח הוא לא מסיים את הקדושה. למה? הוא מתפלל של יום חול. נו, אז 18 שלהם קצרה יותר. למה? שלהם של חג. אבל יש להם דרגת החזרה גם. הוא מתפלל רק לחש. נכון, אבל איך הוא יעשה קדושה עם הציבור? מה בא לעשות קדושה? איך הוא יספיק להרביץ כל ה-18? מי אמר שחייב להספיק קדושה? הוא לא חייב, העיקר שהוא מתחיל איתם. לא חייב. הוא לא חייב בכלל להתפלל איתם, אבל אם הוא רוצה להתפלל במניין, שיתפלל. לא, חייב לא, אבל כי הכוונה הוא... תפילין הוא מניח בצינה, ואז הוא הולך, משלים, קדיש, קדושה, זה דברים שצריך להשלים. 10 קדישים, 100 ברכות ביום, צריך ללכת. אי אפשר לא ללכת בכלל. הבנו, רק לא להגיד את הנוסח שלהם. בסדר? שאלות? ואם זה עם הנטילת לולב גם? שאלות יש הרבה, אותו דבר. השם יחוד. מה? השאלה אם זה לעניין. או שזה סתם שם. אם זה לעניין, תשאלו. טוב, יאללה. כל אחד יקרא הלכה. תתחיל נתן. מה, את האלף? את האלף. סדר השכמת הבוקר? כן. הייתה המשנה, יהודה בן תימה אומר... לא בלמטה, למעלה נשמה, למעלה קודם כל. התגבר חרי? כן. דין השכמת הבוקר. דין השכמת הבוקר, ומה זה? ובו 9 סעיפים. ובו 9 סעיפים. כן. התגבר חרי לעמוד בבוקר, לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. תודה רבה. מי יקרא את הרמה? אגב, ועל כל פנים לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים. הגעה שיביתי השם לנגדי תמיד הוא כלל גדול בתורה ובמעלת הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים, כי אין ישיבת האדם בתנועותיו ועסקיו והוא לבדו בביתו. בישיבתו ובתנועותיו ועסקיו והוא לפני מלך גדול, ולא דיבורו והרחבת פיו כרצונו, והוא עם אנשי ביתו וקרוביו, כדיבורו במושב המלך. כל שכן כשישים האדם על ליבו שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא אשר מלוא כל הארץ כבודו עומד עליו ורואה במעשיו, כמו שנאמר בירמיה, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, מיד יגיע אליו היראה וההכנעה מפחד השם יתברך, ובוטח ממנו תמיד. ובושתו ממנו תמיד. ולא יתבייש מפני בני האדם המלעיגים עליו בעבודת השם יתברך. גם בעצמי הלכת ובשוכבו על משכבו ידע לפני מי הוא שוכב, ומיד שיאור משנתו יקום בזריזות לעבודת בוראו, יתעלה ויתרום. השתבח שמו מלך מלכי המלכים. טוב, זו הלכה ארוכה, אנחנו נבהר את הכל עכשיו. הוא לא צריך להגיד אלוקים, הוא צריך להגיד אלוקים. מה? אנחנו יודעים שצריך לקרוא אלוהים, לא אלוקים. הוא יכול להגיד אלוהים, כן. אם הוא אומר את הפסוק המלא, כן. אין, אסור להגיד אלוקים. איפה כתוב? אין פה פסוק? למה אתה אומר אסור? טוב. אסור להגיד אלוקים. זה לא אין פה פסוק. טוב, הבנו את ההלכה? טוב, עכשיו אנחנו נבהר את זה רגע, יש... אחת לאחת. מי שקורא במטבע שטבעו חכמים, הוא קורא דוגמה בגמרא ובמדרשי חז"ל, אז הוא לא אומר את שם השם. ואם קורא פסוק הוא יכול להגיד, לא? אם הוא קורא פסוק במלואו, הוא יכול להגיד. כן. טוב, אומר הרב, איתה במשנה במסכת אבות פרק ה' משנה כ', יהודה בן תימה אומר, הווה עס כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. מרן פותח את ההלכה, התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו. למה דווקא כארי? אמרנו את זה, מי זוכר? כן, למה לא כמו נמר? הרי יש חיות שהן הרבה יותר חזקות מאריה. היפופוטם ייתן לו נגיחה לשבור. אם יבוא היפופוטם דוב ייתן לו בוקס אחד, הוא מעיף אותו לכל הרוחות, נכון? אז למה הוא מלך החיות? התגבר כארי, מה העניין? אז אריה קודם כל זה אותיות יראה, והאריה זה אותיות ראייה, כן? זה דבר ראשון. אבל מה אתה אומר? מה התשובה? שהאריה לא מפחד, אין לו פחד. אם הוא הולך ראש בראש עם היפופוטם, לא משנה מי יבוא מולו, הוא
הוא מנצח, הוא מבחינתו עד הסוף, עד המוות. אריה זה החיה היחידה, אומרים חז"ל, שהוא נלחם עד המוות, הוא יודע, הוא ימות, הוא ילחם, הוא לא מפחד. אבל היפופוטם או דוב, גם שהם יכולים להיות יותר חזקים מהאריה.